נשתולל שם בטירוף, נקפוץ עכשיו גבוה ונרגיש את השרירים, וככה זה כדרך לחיים, ותוסיף לך חיוך על הפנים. אם לך אושר קצת עולה עכשיו ביוקר, אז הכושר יעשה לך נעים. תצוץ, תתבוץ ותרוץ, ואז בטוח לא צריך עכשיו לנוח, לא נמצא תציע, אל תפסיק עד שתגיע, אל תפסיק עד להגיע, בתחרות זאת הבריאות. לזכור 1 + 2, והכי חשוב לנשוך. עוד מעט גם נשפר את הגמישות, הרגליים על הראש קלי קלות. לך אושר